טוב, תודה אדוני היושב-ראש. אתמול ראיתי את אחד הסרטונים הכי מרגשים שיצאו מהמלחמה הזו עד כה, וזה מאות חיילים, באמת מאות חיילים עומדים באולם אחד, ושרים שהם מאמינים באמונה שלמה בביאת המשיח. עכשיו, זה קצת מוזר, כי כמה שזה מרגש, ממש בקו מקביל, אנחנו, כל עיתון שנפתח, כל אולפן טלוויזיה שנצפה בו, כל מאמר בהארץ, בעצם מגדיר את האמונה במשיח, את האמונה היוקדת הזו והנצחית הזו של עם ישראל, את המשיחיזם או המשיחיסטים כסכנה הכי גדולה כרגע לקיום שלנו במדינה. עכשיו, לא משנה שזה מאוד מוזר, שאנחנו מגדירים בעצם בעקיפין את החיילים שלנו, אלה שעושים ברכת הכהנים בעזה, אלה ששרים לכבוד המשיח בעזה, אלה שמניחים תפילין בעזה, המשיחיסטים האלה, אלה שמתים בעזה ומגנים עלינו בעזה, הם בעצם הסכנה כי הם משיחיסטים. לא משנה שזה מוזר שעם הנצח, שבמשך אלפי שנים הדבר היחיד שהחזיק אותו, זה האמונה בביאת המשיח, פתאום האמונה הזו הופכת לקללה או לסכנה ממשית על קיום המדינה. אני רוצה להניח את הדברים המוזרים האלה בצד ולהתוודות. פעם היו לי משיחים אחרים. פעם אני האמנתי במשיח שנקרא הקו הירוק. הלכתי לחנות כלי כתיבה, רכשתי טוש בצבע ירוק, קשקשתי קשקוש על המפה, וזה היה המשיח שלי. אחר כך המשיח שלי היה הסכמי אוסלו. המשיחים האלה היו משיחי שקר. המשיחים האלה לא רק היו משיחי שקר, הם היו משיחים מסוכנים. ואני רוצה רגע להגן על המשיח של העם היהודי, על הקונספט שלו, ולתהות מה השתבש בנו כעם, שהרעיון הנשגב הזה, המוסרי לאין קץ הזה, הפרוגרסיבי הזה שמביא המשיח היהודי, למה הוא כל כך נלעג? למה הוא כל כך מסוכן? אני רוצה לצטט את הנביא ישעיהו בחזון אחרית הימים, שאמר, חיטטו חרבותם לעתים. אני רוצה לצטט נבואות המשיח, לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. המשיח שלי מצווה עליי לחלום על שלום. המשיח שלי מצווה עליי לייחל לאחווה בין העמים, כל העמים. המשיח שלי הוא נצחי, ואני רוצה לנצל את ההזדמנות הזו ולעמוד בכנסת ישראל 2023 ולומר בגאווה עצומה, אני, חברת הכנסת גלית דיסטל אטבריאן, מאמינה באמונה שלמה בביאת המשיח, וגם הוא מתמהמה, אחכה לו בכל יום שיבוא, והוא יבוא במהרה, אמן. תודה רבה. אמן.